לאחרונה הייתי קצת חולה, אז בגלל זה הייתי חסר. עוד סיבה למה אני אוהב ריצות, זה שזה עוזר לי להחלים יותר מהר. איך זה עובד? זה מניע את המערכת לימפו ומנקה את הריאות. מה זה לימפו? זה מערכת שמפוזרת לכל הגוף כמו כלי דם, אבל זה מערכת ביוב של הגוף, וזה זז מלמטה למעלה. בתוך זה יש רעלים של הגוף שמנסה להוציא, וכל זה מתקדם רק כששרירים בגוף זזים. אז כשבן אדם שוכב, הוא מרגיש את ההשפעה של הרעלים כי הם עומדים בגוף, בגלל זה חייב לזוז, ואז זה יוצא יותר מהר. וגם כל הסמוכתות שאנחנו יורקים, זה יושב לנו בתוך הריאות, שגם עוזר לנקות את זה.